מיד נראה לכם את הקהל בצהוב של מכבי נתניה. בן שבת, שדה ובלי, הקו האחורי פלקוצ'נקו, אינו ואברהם בקישור, בקישור אלטמן, אשטה, פרדה ודהן, דוין ורויסמן בחלק הקדמי. עוד אסולין מוכן, הנה השריקה הראשונה, שוב בלבן ירושלים, בצהוב מכבי נתניה, מחזור 17 ליגת 1-0. השריקה, הכדור הזה יהיה של מכבי נתניה. בלי לא פתח במשחק מול הפועל פתח תקווה. התחילו את העונה הזו הפוך לגמרי, אבל הם מתאוששים, ומזל שהליגה היא לא רק 5 מחזורים אחרונים. נתניה השיגה 12 מ-15 וירושלים השיגה 10 מ-15. הוא הרי שחקן קישור, אבל גיא צרפתי מציב אותו בעמדה הזאת. דוין, כדור של פלקוצ'נקו הולך קדימה, אחד מקריית שמונה, הוא השוער זמיר, בין קורות השער של הפועל ירושלים. זה הקהל של מכבי נתניה, הוא מנסה לעשות שמח. היום מקדימה, והמטרה שלו למנוע מאינו לקבל את הכדור, וכשאינו לא בא לקבל את הכדור ושחקני הגנה שומרים את השחקנים הקדמיים, פלקוצ'נקו מעיף כדור החוצה. בינתיים דן תופס עמדה קדמית, מחכה לכדור הזה, מסמן שהוא רוצה אותו. עידן דן מגיע, נוגח פנימה, הוא סימן, הוא ביקש, הוא קיבל, הוא כבש. עידן דן קובע 1-0 זכותה של הפועל ירושלים. איזו פתיחה, 6 דקות מהפתיחה. שזיו אריה רצה, שני שחקני כנף מהירים, גם רויזמן וגם עידן דן. רויזמן קצת מתמהמה במסירה, אבל כשהוא מוסר, כדור כל כך עדין בין שני הבלמים, דן נכנס. ואת יודעת לאן הכדור הולך, ובכל זאת, דן מגיע ונוגח את זה, אז ההגנה כולה צריכה לעשות חשבון נפש. עוד התקפה עכשיו, דן מגיע אל הכדור הזה. הפעם אין שם אף אחד שיכול להמשיך את זה. דהן, עידן דהן בקלילות משאיר את בלי מאחור, מנסה ליבות. אחרי 16 משחקים היו להפועל ירושלים 26 נקודות, זה 10 יותר מאשר יש לה היום. בינתיים רוטמן בועט לקורה, איזו הזדמנות של מכבי נתניה, וזה עוד לא נגמר כי עדיין ההזדמנות קיימת. אבל נדב זמיר אל הכדור הזה. צד ימין מגביה כדור מסוכן, ועכשיו רוטמן מצד שמאל חותך עם רגל ימין. מנצל את הפרצה הזאת בין הרגל של הבלם לשוער. יש לו רק לביתה לקורה. יש כאן אשרת המון תחכום בביתה הזאת, דווקא לפינה הקרובה, כשהשוער בתנועה לכיוון השני. הנה נתניה עכשיו עם ההזדמנות, פלקוצ'נקו נוגח! זמיר גם שם במקום. 4 פעמים הקבוצה האורחת היא זו שניצחה, בינתיים האורחת היא זו שצועדת ביתרון. והביתית תוקפת הרבה יותר מצד שמאל שלה, מהצד של... ומגיע עכשיו למצב, אבל זמיר במקום, כשמקסים פלקוצ'נקו עם ידיים על המותניים מבועל. עכשיו גם מסדר את ה... זרוק את פלקוצ'נקו, מניף את הרגל הימנית וקורא!
הכדור במצב הזה. גם שם שני שחקנים שלו בחומה שיעמדו שם ואז יתכופפו ברגע הנכון כדי שהשוער ייקח לו עוד קצת זמן לראות את הכדור. אבל גם אם הוא רואה אותו מראש, ביתה כזו חזקה, כזו חדה, כזו מדויקת, קשה מאוד לעצור. הוא מחזיר את נתן למשחק בצדק. מאז השער שירושלים כבשה היא נהייתה. הנה הזדמנות עכשיו, רוטמן! פילו ניסה, בלי מחכה לו, פלקוצ'נקו מחכה לו. קסה. פעולות ברחבה של נדב זמיר, 20 דקות האחרונות, 10 פעולות כאלה. עוז פילו. ניסיון מעניין של נדב לרוטמן. ורוטמן בועט, הוא לא מצליח. זהו, אסולין סוגר את המחצית הראשונה. אנחנו עם שוויון אחת, רק פעם אחת בעונה הזאת מכבי נתנה ירדה במשחק ביתי. אנחנו עם החילופים האלה, יאו נכנס במקומו של עמית גלאזר בקו האחורי, אופק ביטון בחוליית הקישור במקומו של תומר אלטמן, וסדריק דון במקומו של עידן דהן, ונדמה לי אושרת עיני שהחילוף הזה על תומר אלטמן נותן קצת יותר את מערך התקפי, נקרא לזה, להפועל ירושלים. כן, אופק ביטון הרבה יותר התקפי באופי שלו מאלטמן. הוא גם על היתרון ואנחנו רוצים להיות איתך. האחרונות, איך נתניה השתלטו על המשחק, המאצ'אפ שהפריע לו היה בין בילנקי לגלאזר, אז הוא הכניס את אילוש יאו שבדרך כלל שחק כמגן שיוכל להתמודד איתו יותר טוב בצד הנתניה שערים. תודה רבה גל לפלר. אמרתי לכם קודם שהפועל פתח תקווה ביתרון מדהים על הפועל באר שבע 1-0, אבל השער נפסל שם. אני רק יכול לספר לכם בשלב הזה שהפועל ירושלים היא הקבוצה היחידה. שוב פלקוצ'נקו מנסה. קרצ'קין. נועה מלמוד. בלי. בלינקי מסמן שהוא רוצה. גם בילו שם. ג'אבר, נכון? ביטון בועט לשער, מנסה להפתיע את צרפתי. שונה כשאופק ביטון על המגרש, יש כתובת לכל מסירה, יש מישהו במרכז המגרש שמנהל את המשחק. קסה עם ההקפאה, גם קסה עוד אופציה, כן, בהחלט כן. קסה הוא זה שבועט, והכדור הזה יוצא לקרן, כובש את שער היתרון. שדה עם הכדור, מלמוד נוגח פעם אחת, אביב אברהם, שבירו, אברהם, סלמן מחכה לכדור, סלמן מקבל, סלמן מקפיא עכשיו, וזה שער כמו שכתוב בספר. מה כתוב בספר? שצריך להקפיא אחרי הסירה, למצוא את האיש הנכון, ומכבי נתניה. אתה רואה איך הוא מרווח את המשחק, איך שהכדור מגיע לכיוון ההתקפה, ונותן כדור חד שמסתובב קצת פנימה, שלא מסתיימת רק בשיחה אלא גם בכרטיס צהוב למקס קרצ'קין.
יש עבירה. יד לכיס, יהיה כרטיס צהוב. פרדה עם כדור לא טוב, בלי מגיע אליו, שפירו ביקש אותו, זה עכשיו מגיע לאחמד זלמן. עכשיו שפירו, בלי כמו חלוץ מרכזי, לא נמצא שם, אבל הנגיחה של זערור על החוץ. מזרחי המחליף עם פעולה שכל כולה אנוכיות, כי הוא רץ מהר, הגיע לתוך הרחבה, פרץ, היה לו כל כך הרבה אפשרויות. ההולנדי מגיע, ההולנדי נוגח, וקאסה בועט את זה לחוץ. זאת הייתה הזדמנות נהדרת, שהאמין מאוד מאוד במשחק הזה, הוא גם פתח את זה עם יתרון, והנה הוא הדסוני, סוגר את המשחק. מכבי נתניה מנצחת 2-1 את הפועל ירושלים, אותה ירושלים שהובילה כאן 1-0, אבל נתניה הפכה את הקערה על פיה כמו כדי לרמוז.